הזכירו לי שמתה מלכת אנגליה. אבל גדול ליהודים. אף על פי שמחפת לנו ממנה, ג'ורג' החמישי, הוא היה בחור טוב. הוא תמך בציונות. ג'ורג' החמישי. יש רחוב קינג ג'ורג', מגיע לו. אגב, הוא לא היה הבכור. הבכור היה הנסיר פיליפ, אלא הוא עשה שתי עבירות חמורות מאוד. א', הוא התחתן עם אישה גרושה. איי, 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 איי. הוא התחתן עם אמריקאית. איי, איי, איי. שאלתי כמה יהודים באנגליה, מה החטא הכי גדול? אמר, שור, להתחתן עם אמריקאית. או, שוקינג. בגלל זה הפסיד את המלוכה, והמלך ג'ורג' הוא היה בעד הציונות. כמובן, הגרושה האמריקאית הזאת, זה אני שלחתי, ברור. טוב, אם כן, המלך החדש, צ'ארל השלישי, הוא צריך לדעת שהוא יושב על כיסא המלוכה בזכותנו. ומה עשה שהיה כן היה? לפני 500 שנה, המלך הנרי השמיני נשבר לו מאשתו קטרינה מאראגון, בטענה שהיו לה כמה הפלות ואין לו אף בן, ונוסף לכך, אוי ואבוי, ילדה בת. ולכן החליט שהנישואים האלה מקוללים, הוא החליט להתגרש ולהתחתן עם אהובתו, אן בוילן. אלא שלפי הקתולים אסור להתגרש. מה נעשה? אז הוא ביקש מהאפיפיור קלמנט השביעי שיפקיע את הקידושים הראשונים. למה? כי לפני שקטרינה מאראגון התחתנה איתו, היא התחתנה עם אחיו ארתור, שמת זמן קצר החתונה. יוצא שהיא התחתנה עם האח של בעלה שמת. והרי כתוב בתורה שאסור להתחתן עם האח של בעלה. איי, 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 איי. ואכן, אז איך בכלל הוא התחתן? אז כשהוא התחתן איתה, הנרי השמיני, שהיה אגב נבלה גדולה, הנרי השמיני, כשהתחתן עם קטרינה מאראגון, אף על פי שהוא היה האח של בעלה המנוח הראשון, אמרו חידוש. כשמת ארתור והתחתן הנרי השמיני, היא עדיין הייתה בתולה. אסור להתחתן עם אח בעלה. אבל אם הייתה בתולה מאח שמת, פסקו הקתולים שמותר להתחתן. אבל צריך להוכיח שהיא בתולה. צריך לעשות בדיקה. אבל איזבלה מקסטיליה, אמה של קטרינה מאראגון, לחצה על האפיפיור יוליוס שתיים
לא לבצע את הבדיקה הזאת. ולכן התחתנו. נו, אז מה? אמר, אין ריאה שמיני. והכריחו אותו להתרתן איתה, כדי לשמור על ההסכמים הפוליטיים בין אנגליה וספרד. עכשיו טען, הנרי השמיני, שזה לא נכון. איך אתם יודעים שהייתה בתולה? אם לא בדקתם, אל תראו כשהם מתחתנים. היא לא בתולה. אלא אז, בגלל הלחץ של איזבלה מקסטיליה, האפיפיור הורה לא לבדוק. אבל עכשיו, אני אומר זה לא נכון. ולכן, הקידושין שלו לא חלו, אמר הנרי השמיני, כי אסור היה להתחתן עם אלמנת אחי. ככה הוא אמר לאפיפיור קלמנט הנ"ל. אמר האפיפיור, לא רוצה להתעסק בזה. הוא לא מעניין את אותו הפרשייה הזאת שקראו לה The King's Great Matter, הפרשייה הגדולה של המלך. סירב להתיר את הקידושין, לבטל את הקידושין שלו. אמר לו הרי שמיני, אתה לא מוסמך. מה אתה ממציא דברים שלא היו ולא נבראו? הסתבך האפיפיור, מה יש במקרה כזה? שאל תלמידי חכמים למדנים בגמרא, מה הם אומרים? הם אמרו לו, ייבום, זה בסדר. אסור להתחתן עם אח בעלה, שנפטר, אבל אם היא מתה בלי ילדים, מותר. ייבום. 1-0 נגד הנרי השמיני. כלומר, הקידושין, הנישואים הראשונים, חלו. הוא היה נבוך, אמר, אני אשאל תלמידי חכמים. אבל באנגליה לא היו. בגלל גירוש יהודי אנגליה, לא היה אף יהודי אז. אז הוא שלח שלוחים לוונציה ושאלו תלמיד חכם אחד שאני לא יודע מי זה, הרב יצחק חלפון. הוא אמר, אין ייבום, יש חרם של רבינו גרשום, ולכן אסור לייבם. כיוון שאסור לייבם, הייבום לא חל, הקידושים לא חלו, ביטל את הקידושים. 1-0 של הנרי השמיני נגד אפיפיור. אבל אפיפיור לא התקפל. שאל תלמידי חכמים שם, אמרו לו, זה נכון שיש חרם של רבינו גרשום, אבל זה על אשכנזים, ולא על ספרדים. והכלה, קטרינה מאראגון, היא ספרדיה. היא ספרדיה מספרד ממש. אמר הנרי השמיני, אדוני אפיפיור, אתה מקשקש, כי ממה נפשך? או שאתה הולך על פי התורה, או שאתה לא הולך על פי התורה. אם אתה הולך על פי התורה, לא על פי התורה, מותר להתחתן עם אח בעלה. ואם אתה הולך על פי התורה, הרי יש ייבום, אשכנזים, ספרדים, אכפת. אתה עושה ממני צחוק. אתה בכוונה מנסה להכשיל אותי, ולכן, ואתה שתלטן ומקשקש, ואתה בור ומארץ, כל הכנסייה בורים, עמי ארץ, אני פורש מהכנסייה הקתולית.
ואני מקים זרם חדש בקתולים. זאת הכנסייה האנגליקנית. ואני ראש הכנסייה האנגליקנית. זה קרה שנתיים אחר כך. ומאז האנגלים הם לא קתולים, אלא אנגליקנים. כל זה בזכותנו. והוא מאוד מאוד התלהב, הנרי השמיני, מהחכמים ומהגמרא. נתן הוראה להדפיס כל הש"ס בשביל הארמון. וזו ההדפסה הראשונה של הש"ס. זה 500 שנה. זה הנרי השמיני. בנוסף לכך, התלהב גם מהתורה פקודה. בבית המלכות חייבים ללמוד עברית. ובית המלכות למדו עברית, וגם בכל האוניברסיטאות באנגליה למדו עברית. יש אפילו המלכה אליזבת הראשונה, ביתו של הנרי השמיני ואן בוילן, היה לה ספר תהילים בעברית ובצד הערות בעברית. באשר לש"ס הזה, הגיע לארץ לפני, אני יודע, 40 שנה, 50 שנה. לא רצו להעביר לנו, הוא קודש קודשים. אלא פעם לא היה להם כסף לשפץ איזה כנסייה בווסטמינסטר וזה, מכרו לנו. לא יודע, הוא, אני לא יודע, בינתיים אפשר ללמוד עם הש"ס פה. קושיה. קושיה ראשונה, איפה יש דין כזה שאומנם אסור להתחתן עם אח בעלה, אבל אם היא בתולה, מותר. שאלתי שני גדולי הדור, עד הרב דוד כהן והרב בן יעקב, אמרו, לא שמעו על הדבר הזה. נתתי אישור לרב דוד כהן לדבר בנוכחותי, אף כי מותר לו לחלוק הנרי השמיני. קושיה שנייה, חרם של רבינו גרשום, אשכנזים ספרדים. מה אם הבעל הוא אשכנזי? אנגלי? והאישה היא ספרדיה, ספרד. דבר שלישי, גם אם יש חרם של רבינו גרשום, שאסור להתחתן, שאסור לעשות ייבום, אלא צריך לעשות חליצה, אבל אם הוא כן עשה ייבום, ודאי זה חל, אתה לא יכול לומר זה לא חל. ולכן, יש קושיות, כנראה שהנרי השמיני היה מארץ, האפיפיור היה מארץ, כנראה, זה לא סברה נועזת, כן? יש מה? ודאי שאין ייבום על גויים. אבל הנוצרים הם אומרים שהם שומרים מה שכתוב בתורה. אלא אם כן הם מחליטים שלא. אני רואה שפוליטיקאי כבר לא תהיה. חבל, רציתי להקים מפלגה ואתה תעמוד בראש. הוא לא יודע טריקים ופטנטים ושקרים של האפיפיורים. וממתי האפיפיורים שואלים תלמידי חכמים? מה נגיד? אבל מי שרוצה יחפש בספרי היסטוריה, ואם יש לו חידוש, אנא יאמר לנו. אגב, הנרי השמיני גירשו את כל היהודים מאנגליה. יום אחד בא רבי מנשה מן ישראל, הרב של אמסטרדם, נפגש עם קרומוול, שהיה השר, ראש ממשלה של הנרי השמיני. הנרי השמיני היה רשע מרושע, והוא היה רשע מרושע בחזקת ארבע. ואמר לו, תראה, כדי שתהיה גאולה, צריך לקבץ את היהודים מכל כנפות הארץ. אבל אי אפשר לקבץ אותם מאנגליה, כי אין.
לכן אתה צריך לתת אישור ליהודים להיכנס לאנגליה, ואז יוכלו להתקבץ. אמר קרומוול, very well indeed. ואני מאמין לסיפור הזה? כן, אבל אני לא מאמין שזה מה ששכנע את קרומוול. מה אכפת לו קרומוול כל הדברים האלה? אלא קרה דבר אחר. 30 שנה, 40 שנה לפני כן, היה אחד, כריסטופר קולומבוס, שהלך למצוא הודו. הוא נחת באמריקה. ובספינה, כמובן, היה תורגמן. והתורגמן הקשיב לאינדיאנים בדרום אמריקה, ואמר, הם מדברים עברית. שטויות, הם לא דיברו עברית. אולי הוא שמע מילה אחת מאינדיאני או דברית. על כל פנים. ומה? ומה צריך להיות בהודו? לא אמריקה, הרי חיפש הודו. עשרת השבטים. הוא אמר, הם מדברים עברית, הם מעשרת השבטים. והתפשט בעולם, שהם מצאו את ארץ עשרת השבטים בדרום אמריקה. והיהודים צהלו מאושר, אנחנו מסכנים, אפשר לעלות לארץ, נשרה לדרום אמריקה, ונצטרף אליהם, לכבוש את ארץ ישראל, הם יודעים להילחם, יש להם נשק. וכמובן, קרומוול ידע את זה. והיה לו אינטרס להיות יחסים טובים עם היהודים, כי האינדיאנים מדרום אמריקה הם יהודים. נעשרת השבטים. זה מה שפעל עליו. ואז הוא התיר ליהודים לחזור לאנגליה. ואחר כך הייתה הצהרת בלפור באנגליה. וחזרנו לארץ ישראל. ריבונו של עולם. יודע לעשות תרגילים. לא יאמן. אפשר לקבל את הספר מאמרי הראייה? הנה, מאמרי הראייה, צריך להיות פה מאמר על עשרת השבטים. עשרה שבטים, 194. הוא אומר, צריך לחפש עשרת השבטים. אגב, עד היום הזה לא מצאו כלום. יש בערך 70 מקומות שהם טוענים שהם מערער עשרת השבטים. כן, גם אני מעשו. אז הוא אומר, מה היחס אליהם? והרב קוק אמר, ללכת לחפש עשרת השבטים. זה כן, זה חשוב מאוד. עכשיו, עשרת השבטים, שלושה סוגי אחים, חסרונות. חוסר הטהרה, נער סמבטיון, הצפייה הנאמנה של כבוד תורתו, הרב שמעון צבי הורוביץ, תלמיד חכם, חכם בישיבה, הוא חיפש. מחקריו בעניין הקדוש הזה, של בקשת אחינו הנעלמים, נסיעותיו וקיבוץ כל האמור בעניין נשגב זה, יש לנו לקוות שיתנו את פריים וחסד עליון להתעוררות מעשית ורוחנית, והדברים יתבררו ויתלבנו במשך הזמן, בחסדי צור ישראל, ברוך הוא. כלומר, יצא מזה משהו. מה? הוא לא אומר מה. מספים לגאולה וישוע. טוב, אולי יש לו איגרת אחרת, אני כבר לא זוכר. טוב, עד כאן על המלך צ'ארל השלישי. אתם יכולים למסור לו בשמי. אז הוא חי. בזכותנו.
האם מותר להשתמש בקולר מים קרים בשבת? יש פה קולר. מים קרים. אתה חדש. השאלה היא על החדש או על הישן? על הישן לא. הוא נעלב הישן. טוב. הקולר, יש לו חיישן. יש מים, אין מים, יש מים, אין מים. מפעיל אותו, לא מפעיל אותו, כן, לא, כן, לא. יוצא שכשאתה מושך מים, אתה עלול להפעיל את המערכת. אבל זה גרמה. וזה ספק, כי זה תלוי במצב. ספק פסיק רשע. אולי פסיק רשע, אולי לא, תלוי במצב. אם זה במצב הגבולי, פסיק רשע. דבר שאינו מתכוון, פסיק רשע. אבל מי אומר זה דבר שאינו מתכוון? עכשיו אני לא מתכוון להפעיל, מתכוון לשתות. זה חקירה אחרת. נקודתית, זה פסיק רשע זה לא נחלה. אבל לטווח ארוך, כללית, זה פסיק רשע זה נחלה. ומי אמר זה גרמה? גרמה זה דבר שאין קשר אחד לשני. גורר אדם איתה כזה בספסל, בלבד שזה חריץ. אין שום כזה, לא קשור. זה גרמה. השריפה מתפשטת, יש, הוא שם חביות, כשהשריפה מגיעה לחביות, הן מתבקעות, נשפחו מים. זה גרמה. אבל פה... ככה זה פועל. אז זה לא גרמה, כי ככה זה בנוי. יש מקרר, פותח, נדלק אור. זה לא גרמה. זה לא דבר, זה ככה בנוי. פעם ראיתי סרט יוטיוב שלחו לי מאמריקה. חרדים המציאו kosher switch. אתה לוחץ על החשמל, אחרי חצי דקה זה נדלק. הוא אומר שם, יותר טוב שיקס. שיקס זה ביידיש גויה. שקץ, שיקס. אז זה יותר טוב. זה לא נכון. כי ככה זה פועל, ככה זה מתוכנן. כתבתי מאמר, kosher switch, טרף switch. זאת אומרת, שזה לא דבר ברור כל כך. שמותר בשבת. אולי זה לא גרמה. כי ככה זה בנוי. אולי זה לא גרמה. זה הקושיה היחידה. זה נכון שזה פסיק רשע. זה ספק פסיק רשע. מה זה ספק פסיק רשע? אני סוגר את הארון, אולי יש זבובים בפנים או לא. לא ראיתי. אבל אולי יש. ספק פסיק רשע מותר. פסיק רשע זה לא נחלה, אפשר להתווכח. אבל זה ספק פסיק רשע. כל מה שנשאר לנו זה גרמה. אבל המנוע חשמלי זה מדרבנן. חשמל, חוט להט, תנור עם חוט אדום, זה מדאורייתא. אבל אם לא, זה מדרבנן. ככה פוסקים, רוב הפוסקים. לא הרב קוק. הוא אומר זה דאורייתא. אבל רוב הפוסקים מדרבנן. אז יוצא שזה גרמה בדבר מדרבנן. ספק פסיק רשע בגרמה מדרבנן. אפשר להקל בזה. אגב, נזכרתי, הייתה פעם ישיבה חרדית, קנו מכשיר כזה של אורסים וזה עושה כלום בפה. איך קוראים לזה? יודעים מה זה. מה? זה כולם. לא, אבל פה פורטרים בארץ ושמים. לא, בגן ציבורי יש כזה אורסים. איך קוראים לזה? יד? ברזייה?
טוב, הקיצור כזה. שמו בישיבה דבר כזה, הגיע, קרא את החוט. אמרו לה מה? אמר מה? פה זה פארק? כלומר, ישיבה זה לא פארק, כל 4 מטר פה לוקסוס, ומים קרים, ומים פושרים, אז מה קרה לך בישיבה של רבי עקיבר, עקיבא אגר, היה קולר? לא, ובכל זאת הם למדו, העיקר שהם היו קול, גם בלי הקולר. אבל יש פה מספיק צירופים כדי להתיר. מכשיר של מים חמים זה הרבה יותר מורכב. אני מבין שהמכשיר הזה אין לו מנגנון של צומת. לא. כן. יש מנגנון של צומת. המנגנון של צומת הוא כזה. יש פקודה כל 5 דקות להפעיל, נגיד. אבל אם יש גובה מספיק, הפקודה מתבטלת. הפקודה יוצאת ונעצרת. אם זה לא מלא, הפקודה הולכת. יוצא שבזה שאני פותח את הברז, אני לא גורם הפעלה, אלא אני לא מונע הפעלה. כי ממילא כל 5 דקות זה נותן פקודה. זה חידוש של מכון צומת שאפשר לקבל או לא. אבל בלי שזה הגיוני מאוד. אבל כל השאלה היא כזאת. הלכות שבת. האם הלכות שבת ניתנו למהנדסי חשמל או ליהודים? ולא כל יהודי הוא מהנדס חשמל. מי שלא מהנדס חשמל, אין חוכמות, מה הוא רוצה? תמיד זה קר. לוקחים מים, זה קר, זה קר. זה ביטול פעולה, גרימת פעולה, ולא יודע. קוראים לזה אצל הפיזיקאים קופסה שחורה. Black box. Input, output. קלט, פלט. כלומר, אני לא יודע מה קורה בפנים. אני לא מוהנדס, אני לא יודע מה קורה. אני יודע רק דבר אחד, אני פותח, תמיד יש מים קרים, אם כן המכשיר הוא מקרר. לא ניתנה תורה, לא לבעלי מיקרוסקופ, ולא לבעלי טלסקופ, ולא לבעלי ידע באלקטרוניקה, אלא יהודים רגילים. מותר להתפלל ערבית? כן. מנחה כן, השמש עוד לא שקע. לא נכון. כשהשמש תחת האופק, בגלל הרפרקציה של שבירת קרני השמש שמתעגלים, אתה רואה אותה והיא מתחת השמש. כן, מתחת האופק. עזוב אותי עם הרפרקציה כל המילים האלה. אני רואה שמש, יש שמש, מה אתה רוצה ממני? מותר. תשובת ארוך השולחן. מצאו בחומץ חיידקים שהם לא מפריסי פרסה ולא מעלי גרה. טרף, הוא אומר, מי שאומר ככה, הבל יפצה פיו, כי גם אסור לנשום, כי גם האוויר מלא חיידקים. אבל אני לא רואה מה אתה רוצה מהחיים שלי. לא ניתנה, זה... יש ספר תורה, יש נתק באמצעות. מיקרוסקופ יש פס קטן, לא מעניין. שואלים לחלט, תינוק לא חכם לא טיפש. או להפך, שתי אותיות נפרדות, מיקרוסקופ יש פס שמחבר. אני לא רואה אותו, מה אתה רוצה ממני? כי מי רוצה לשאול? רואים את החרקים. ודאי שרואים. אתה לא רואה, כי אתה צדיק, אבל רואים את החרקים. בעין בלתי מזוינת, אבל צריך להיות רגיל.
כשהייתי בקיבוץ, אני הולך עם ה... יש מומחה לחרקים, הדברת חרקים. אתה רואה שם חרק במרחק 10 מטר. אני מתקרב, לא רואה כלום, הנה פה. אלא זה המקצוע שלו. אנחנו אנשים מודרניים, מתועסים, איבדנו את העין הטבעית. על חשבון שיש לנו טכנולוגיה וכו'. שואלים בן אדם מה השעה, הוא לא יודע. פעם ידעו, איך ידעו? שמש וזה וזה, ידעו. עכשיו איבדנו את הדברים האלה. אבל אם אתה מסתכל, אתה באמת רואה אותו. לא אמרתי סובייקטיבי. אם יש מרחק... צריך מרחק בין האותיות לעין האנושית, לא למיקרוסקופ. אם בעין האנושית הן לא נוגעות, לא נוגעות. פסדק זה לא מעניין אותי. אחרת אין הדבר הזה סוף. אחרת אתה לא יכול לנשום. זה לא סובייקטיבי, אלא זה לפי האדם. יש כלל הלכתי, אי אפשר לצמצם. הים של שלמה. קוטר, מטר. היקף, לא מטר, אמה. היקף, 300. זה ככה? לא. זה פאי, זה 3.1415. אז מה זה צריך להיות? תשובה. כמה זה 0.14/3? כמה אחוזים? לא ניתנה תורה לאלה שלא למדו בכיתה ו'. שלוש מאות סנטימטר, ההיקף. מה? כמה אמרתם? 4%. אחד פסיק 5/300. זה 3/600. זה 1/200, זה 0.5%. אל תחלק כסף לאבריחים. מה זה 0.5%? מה אתה עושה מזה עניינים? אז איזה בערך, מה זה? זה דקדק דברים כאלה. תפילין צריך מרובע, כן. תביא מיקרוסקופ. מסתכלים, עין אנושית, וזהו. לכן, זה סברה נגד הקולר. מסקנה מותר ומחמיר, תבוא לברכה מכל הנימוקים שאמרנו עד כאן.